שטח פרטי, והפעם עם המוסיקאי, המלחין, המעבד, המנצח, ועוד הרבה מאוד דברים. עודד זהבי, שלום לך. שלום רב, יואב. מה שלומך? נראה לי. יופי. כן. בוא נפתח עם הפרק הראשון שלנו, שהוא ילדות. נולדתי בירושלים ב-1961, במושבה הגרמנית. והיקום שנולדתי לתוכו היה יקום מרתק. נכון הוא שגם היה יקום של קונפליקט. שמע, אני ממש מאזור קרבות, היום המושבה הגרמנית, יש קרבות על הרכבת הקלה, אבל היה שם קיר נגד צלפים. ובמלחמת ששת הימים במיטה שלי, שלא ישנתי בה, היה כדור של הירדנים. אבל זה גם היה יקום מאוד מאוד עשיר מבחינה מוסיקלית. אתה היית הולך ברחוב והיית שומע את צלצולי הכנסיות ואת קריאות המואזין, ושלושה, ארבעה בתי כנסת, כל אחד מעדה אחרת. עכשיו, מבחינתי, זו הייתה הנורמה, זה היה היקום. אחר כך שהסבירו לי שיש עדה כזו ועדה אחרת, ואומה כזו ואומה אחרת, אתה יודע מה, כבר היה מאוחר מדי. נולדתי מעורבב לתוך מקום מעורבב, שאני מוצא אותו למרתק. אתה יודע מה? אני אומר, את החוויות האלה אי אפשר לקלקל. אני חי בתחושה עמוקה. שהפלגנות בחברה הישראלית זה עניין פוליטי לחלוטין, זה לא עניין אנושי. מכיוון שאני לא יכול לספר על שום קונפליקט שהיה על איזשהו רקע מהדברים האלה. נכון הוא שאני תמיד טענתי בדיעבד, בדיעבד, שבגלל שהייתי אשכנזי לא נתנו לי להיות שוער ראשון בהפועל ירושלים נערים, אבל אתה יודע מה, אני לא כל כך בטוח, יכול להיות שלעובדה שהתנסיתי לגובה 1.63 מטר, הייתה משהו שמנע ממני להפוך להיות יעקב ויסוקר החדש. תגיד, השורש הזה, המקור הזה שממנו ינקת שם באזור המאוד מאוד מעורבב הזה, באיזה אופן הוא השפיע על היצירה שלך? אני חושב שהוא השפיע עליי לא רק ביצירה, ראשית בטח, היצירה שלי היא אף פעם לא טהורה. אבל אני חושב שאפילו בתחומים האחרים שאני עוסק, אני מלמד, אני פרופסור באוניברסיטת חיפה, אני הייתי מאלה שכתבו יחד עם ניסים קלדרון את הספר על מאיר אריאל. זאת אומרת, אני אף פעם לא הגבלתי את עצמי לאיזושהי אסכולה. אין, המוסיקה הישראלית במיטבה היא מוסיקה מלוכלכת, היא לא מוסיקה טהורה, היא מוסיקה מעורבבת. אתה יודע, אתה כמעט, יכול לבחור כמעט כל שיר שאתה רוצה. תיקח, אתה יודע מה, למשל, את הפרח בגני. בתכלס, המנגינה והעיבוד של, של ננסי ברנדייס, הם באיזשהו סוג של פלמנקו. נכון. אבל שזוהר גוב שר את זה, הוא שר את זה באיזה שהם איתורים וסלסולים, אני יודע, מצרים. זאת אומרת, יש שם משהו שהכוח הנפלא שלו זה שאתה לא יכול להגדיר אותו, שמכונה לא יכולה לייצר את זה. ואני מהשורשים האלה יונק כל הזמן, אני גם מחפש אותם. רוב האנשים שיוצרים מוסיקה רוצים תקשורת עם הקהל. זה שזה נמנע מאיתנו לפעמים, זה קורה, אתה יודע, בגלל חוסר סקרנות של אנשים. בפולניה היו אומרים שזה בסיס למרירות. מבחינתי זה סימפטום למשהו יותר עצוב. והוא היעדר סקרנות. רבא, כמה אתה יכול לשמוע את המוסיקה שלך? תתעניין, תתערבב. אתה יודע, יש לי מזל, באוניברסיטת חיפה שאני מלמד בה, יש סטודנטים מרקעים מגוונים. אני אומר להם, חבר'ה, תביאו לי שירים שאני לא מכיר, לא את הארבעה שירים של פיירוז ששמעתי, ואת הארבעה שירים של אום קולטום שלמדתי, אלא תשמיעו לי חומרים אחרים. זה מעניין. אז אני עכשיו קורא אל הציבור העצום שצופה בנו. תתעניינו. לא צריך לפחד. לא צריך, תתעניינו בי. אני בפייסבוק. אני ביוטיוב. סתם. לא צריך לפחד. להפך, יהיה לנו יותר עשיר ויותר מעניין ופחות כיתתי באופן הזה. והפרק הבא שלנו הוא הפעם הראשונה. הפעם הראשונה שכתבתי מוסיקה באמת, בכיתה זין, התעצבנתי על האופן שבו נתפס שיר העלמה של אלתרמן. כן, היה משהו בה, דום, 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 תוותה, שיצבן אותי. באותה תקופה הייתי מאוהב באופן נואש, כפי שרק בגיל 13 יכולים להיות, במיכל טל, הזמרת, ליושינקה. משהו. ואמרתי, אני אלחין את שיר העלמה, ומיכל טל תשאיר את זה. עכשיו, ביני לבין החלום הזה, לא היית, אתה יודע, אתה מדבר על השכונה שלנו, גרה לידי המפיקה רות דובנו שמואלי. זו התוכנית אלם ועלמה. באתי לרותי,
אמרתי, תקשיבי, אני חייב, מיכל טל, אלם ואלמה, וכך היה. זאת אומרת, השיר הראשון שלי שבוצע, השיר הראשון שלי שהולחן, בוצע כבר בטלוויזיה בערוץ אחד, לא קיבלתי מזה הכרה בינלאומית, אבל זו הייתה תחושה שמלווה אותי מאז, שאפשר לעשות הכל, שאפשר להגיע לאיפה שאתה רוצה. כלומר, אפשר לחלום? ואפשר לבצע, אבל בטווח נורא מיידי, אתה יודע, יכול להיות שזה קשור למטר 63, אין לי סבלנות. אחר כך, בגיל 17, באתי ליואל רקם, שהיה מנהל מחלקת הפולקלור ברדיו. אמרתי לו, תשמע, אני המעבד הכי טוב בארץ לרומנסות ספרדיות. עכשיו, לדעתי הוא היה בהלם, אבל יואל, שאחר כך למדתי להכיר אותו, איש מאוד מיוחד, אמר, אתה יודע מה, יש לך 5 נגנים באולפן אינקה, תביא זמר ותקליט עיבודים שלך. תשמע, זה לא הייתה הצלחה גדולה, זה היו עיבודים בסדר. אבל יואל זיהה את הפוטנציאל, ואני חושב שעד שחזרתי מלימודי הדוקטורט, היו בארכיון הרדיו קרוב ל-150 עיבודים שלי לרומנסות ספרדיות. את הסונטה הראשונה שלי לפסנתר כתבתי מיד אחרי הצבא. אני כאמור הייתי אחד הטנקיסטים הגרועים בצהל, ואחרי המלחמה הייתי צריך להסביר לעצמי בצורה די רצינית למה נשארתי בחיים. לא הייתי בן אדם טוב במיוחד ולא עמדו לזכותי כל מיני דברים. הדחף הפסיכי, פסיכי לגמרי, כמעט פוסט-טראומטי, היה לספר את מה שראיתי שם בצלילים. מספיק מקודד, מספיק טוב. זה הכניס אותי לאטרף של יצירה שבעצם מאז לא הפסיק. באיזשהו שלב נרגעתי. אמרתי, אוקיי, אני חי כי אני חי. אבל אז כבר לא ידעתי לעשות משהו אחר, ודי נהניתי מהכתיבה. הפרק הבא שלנו הוא ההשראה שלי. ההשראה שלי היא מכל מיני מקומות. בעצם נולדתי לתוך תרבות נורא מעניינת. שני ההורים שלי ילידי הארץ, אבל שמענו בארץ, בבית, את פול רובסון, ואת ג'ון באז, ואת אודטה, ואת הכנר דיוויד אויסטראך. ואתה יודע, משהו במלודיות ובקולות האלה חלחל אליי. אבל חלחל שם עוד משהו שהבנתי אותו רק בדיעבד. כל האנשים האלה היו לוחמים. פול רובסון נלחם נגד הממסד בצורה עצומה. ג'ון באז, האורגינלית, הייתה זמרת פולק שראתה את עצמה כזמרת מחאה. The Weavers, אתה יודע, הם נרדפו בכל מקום. רוני גילברט, שהייתה לסבית לפני שזה היה פופולרי. תחשוב, האנשים האלה יצרו יופי מתוך איזשהו משהו יוצא דופן. אנחנו גם נמצאים על איזשהו רצף, אתה ואני, של השנים המכוננות של שנות ה-50, ה-60 וה-70 בעולם כולו, וזה מקור השראה. ואני תמיד אומר גם לתלמידים שלי, אחת הסיבות שאני מפרגן ואני מנסה לקדם מלחינים צעירים, זה כי אני טופחתי. אני הייתי, הייתה לי תמיד תחושה שיש דורש למה שיש לי להגיד. וזו תחושה שמאוד חשוב לי בארבע עמות שלי היום, להעביר את זה לילדים שלי, למשפחה, לתלמידים, לאנשים שאני מדבר איתם. הפרק הבא שלנו הוא המסע שלי. אני אמרתי, מלחין זה שם פעולה, זה לא שם תואר. מלחין זה אחד שכותב, בח כתב כל יום, אתה יודע, בח היה רוני וייס של תקופתו, כל יום ראשון היה לו ניקוי ראש, סליחה, קנטטה, הוא היה צריך להעביר 5-6 פרקים. היו כמה שנים שכתבתי כל הזמן, חלק בשביל הנשמה, חלק בשביל הקומישנס, חלק בשביל הפרנסה, וזה תמיד היה מעניין. בזמן הזה למדתי לראות את מדינת ישראל דרך העיניים של עולה חדש, התור שאיננו תור אף פעם, זה לא תור ליניארי, בדואר. אז אמרו שזה יגיע תוך 3 ימים, למה זה לא מגיע? אבל ניגנתי עכשיו קונצרט, למה לא משלמים לי? זאת אומרת, היה לגלות את המדינה מחדש, ואחר כך ההחלטה והתענוג הנפלא לקבל את המשרה הראשונה, דרך אגב, משולמית אלוני ויוסי פרוסט, כמלחין בית, בתזמורת חיפה, ואחר כך להקים את החוג למוסיקה באוניברסיטת חיפה, שהחזון שלו היה לנסות ללמד מוסיקה עם אופק סגנוני פתוח, לא רק מוסיקה כזו או אחרת, גם קראנו לו חוג למוסיקה. אז חלק מהמסע שלך הוא גם, כאמור, כתיבה, והזמנת לכאן זמרת. נכון, הזמנתי לכאן את רעות ונטוררו,
שהיא זמרת מדהימה. זאת אומרת, יש מעט מקרים שאתה שומע קול מסוים, ושהדבר הזה של המלחין שלך קופץ, הוא אומר, אני רוצה שהיא תשאיר את השירים שלי. והשיר הזה שאנחנו נשמע פה, נכתב בתקופת הקורונה. זה ממש חם מהתנור עבורה, חלק מסדרה של שירים חברתיים לרעות. אז אתה מוזמן לגשת לפסנתר. תודה רבה. הפרק הבא הוא החלום שלי. החלום שלי להמשיך ככה. החלום שלי באמת, מבחינת חלומות מקצועיים, אני נורא שמח. אני רוצה, אני אשמח אם זה יימשך, אתה יודע. אלמלא הקורונה, הייתי יכול להוסיף לרזומה שלי ביצוע עם תזמורת קליבלנד, הם הבטיחו שהם יחזרו עליו ב-2022. זובין מטה, פפאנו, גרגייב, כל החבר'ה האלה ניצחו על היצירות שלי. זאת אומרת, החלום שלי שלא ייגמרו הריגושים, שיהיה לי מעניין, שאשתי והילדים יהיו בריאים, כאלה חלומות בורגניים כאלה. ואתה יודע מה, אם מישהו יכתוב, ייתן לי לכתוב מיוזיקל או אופרה, גם בשמחה גדולה. אני הולך על זה. עודד זהבי, במילים שלו. עודד זהבי במילים שלו. חשבתי שמציתי את זה לפני כמה שנים בלגעת ברוח. אמרתי שאני רוצה שיגידו שהייתי בן אדם טוב. אני חושב שלא שיניתי בהרבה את החזון הזה. להערכתי, אני תופס את עצמי כאיש שמעורר עניין. ואני חושב שעניין זה דבר מאוד מאוד אקטיבי. אתה יודע, פעם היה לגעת ברוח. אם היית עושה פעם איזה סדרה, עושים רוח. אז אני חושב שאני הייתי יכול לשבת שם באחד הפרקים הראשונים. עודד זהבי, תודה רבה לך. תודה רבה, יואב. בוא ניקח סלפי לסיום, תמשיכו לצלם. תמשיכו לצלם. תמשיכו לצלם. אוי, זה יפה. אוי, זה יפה. כשאנחנו היינו צעירים, עוד לא הייתה מצלמה. איזה כיף.